שלום וברכה לכולם, שלום אברום. שלום רב שלם. מה נשמע? חוידי שדור, מרבים בשמחו. שנכנס שדור, כן. אתם כדעה מחמירה שכבר מחויבים מהדור א'. מנסים, מנסים, בעזרת השם. שמח אותך. כבר מויסים מנסיפים לא. שמח את הציבור בעזרת השם. פרשת כן. תרומה. ויקחו לי תרומה. זה הזמן של ה-Cherry Day, כולם עושים כסף, כולם עושים מאצ'ינג. ישיבת לומז'ה באירופה לפני הרבה שנים, המצב קשה בישיבה, הראש ישיבה והמשגיח יושבים ביחד, הראש ישיבה היה רבי חיאל מרדכי גורדון, והוא יושב ביחד עם המשגיח והם אומרים מה יהיה, המצב קשה, איך נוכל להמשיך את הישיבה? והם הגיעו להחלטה מאוד מאוד קשה, נשאר להם רק קצת לחם ומים למחרת בבוקר, אמרו אחרי התפילה, הראש ישיבה יעלה על הבמה, ויגיד לבחורים, זה ארוחת בוקר האחרונה שלכם. אחרי ארוחת בוקר, הולכים הביתה, אין ישיבה. וכך החליטו, אבל לא, בחורים לא ידעו מזה, לא, רק הם החליטו את זה ביניהם. ביניהם לבין עצמם. נגמר התפילה בבוקר, תפילה קשה לראש שיבה ולמשגיח. הראש שיבה מסתכל על המשגיח, והמשגיח מסתכל על הראש שיבה. הראש שיבה לא עולה על הבמה. וכל הבחורים לא אמורים לדעת שהולך להיות נאום לאומה עכשיו, הם יוצאים לחדר אוכל. המשגיח אומר לראש שיבה, מה קרה? אמרו לו, אני לא מסוגל לעלות על הבמה ולהגיד כזה דבר, אני פשוט לא מסוגל. הבחורים אוכלים את הארוחת בוקר המפנקת עם הלחם והמים, מה שיש, ועולים לה בסמדש ללמוד. הראש שיבה והמשגיח מסתגרים בחדר, מה יהיה? אין לנו כסף לארוחת צהריים. אמרו לשליח שם, אתה יודע מה, בוא תלך לדואר, אולי הגיע איזה תרומה, שלחו כל הזמן מכתבים של תרומות, אולי הגיע איזה תרומה של איזה 30-40 דולר, שזה יעזור ככה לארוחת צהריים לישיבה, כן, פעם זה היה 40 דולר, היה הרבה כסף. השליח חוזר אחרי איזה שעה, פנים מהירות, מה קרה? הוא פותח את המעטפה, רבותיי, יש שם צ'ק, של $1,000. מאחד רבי ינקב מוישה הרמן. במושגים של פעם. הרבי ינקב מוישה הרמן מוכר לכולם מהספר הכל אדון הכל, כן, יהודי המפורסם של אמריקה. בין היתר החמים של הרב שיינברג, של עוד גדולים. אז ה-$1,000 האלה החזיקו את הישיבה חודש שלם. ואחר כך כבר הישיבה התאוששה והמשיכה הלאה. יום אחד, אחרי הרבה שנים, הנכד של רבי ינקב מוישה הרמן פגש אותו, והוא אמר לו, מה זה היה $1,000 הזה ששלחת לישיבה? אז הוא אמר לו, אני אספר לך, היה לי מפעל של בדים, והמפעל נסגר, ובדקתי בבנק מה המצב, ראיתי שנשאר רק $1,300, זה הכסף היחיד שנשאר. אמרתי, עם ה-$1,300 האלה, אני עושה דברים אמיתיים. $1,000 שלחתי לישיבת לומז'ה, שזה התברר שזה הציל את הישיבה. $250 נתתי לתפארת ירושלים, ישיבה של מוישה פיינשטיין, שהוא רצה לפתוח את הישיבה, אבל לא עליהם מספיק כסף, הם היו צריכים ערבויות, מישהו שייתן כסף. אז אני נתתי את ה-$250. עם ה-$50 האחרונים שנשארו לי, הלכתי והתפסתי לוחות של הדלקת נרות, הלוח הראשון של הדלקת נרות שהיה, כדי שנשים ידעו מתי להדליק נרות שלא חס ושלום יחללו שבת. להשתמש בכסף לדברים טובים. הפרשה, פרשת תרומה מתחילה, קודם כל חידה, רב שלם, אוהבים, ביקשו שנתחיל עם, יש איזה חידה מעניין. כן, ביקשו ממני גם. הקודש רבי שי קרישבסקי, הוא נהרג בשכונת גאולה, שיצא מהשיעור דפרימי, אז זה מחבל לשם, שם ימח שמו, וזכרו, הטכנאי של בזק, דרס אותם. זוכרים לפני כמה שנים. כן, כן. אז הוא שאל, חידה שיש בפרשה, 3 מילים עם אותם אותיות, כמובן כל מילה היא בסדר אחר של האותיות, וכל מילה היא משמעות אחרת לגמרי. 3 מילים, 3 דברים, אבל אותם 4 אותיות יש בכל המילים. אני אתן לציבור לחשוב קצת, מספור עד 10, רב שלם. אוקיי, הציבור חשב. הציבור חשב, הציבור ספר. כפתור, אוקיי. פרוכת וכפורת. יפה. זה 3 המילים שיש בפרשה, כמו שהגדרנו את זה. בכל אופן, אז הפרשה של כלי המקדש, יש, אפשר לדבר ולדבר
עד הבוקר לא של המחרת, של עוד, של עוד הרבה ימים. יש סיפור מעניין מרב הרמן, יש את ה... ואי כחולי, מה זה ואי כחולי? אז כבר כולם דנים בזה, ויתנו לי. יפה. אז יש הרבה הסברים על זה. אחד ההסברים היותר מפורסמים, שבעצם אנחנו לא נותנים כלום. זה לא משלנו. זה מזכיר את העניין של, של האורן, שכתוב שהאבדים היו נושאים את נושא. הוא נושא את עצמו. האורן, לפי החשבון, היה שוקל כמה טונות. נכון. והוא נושא את עצמו. מספרים, היה איזה בחור, אמריקאי, שאבא שלו היה איש עסקים, הם לא זכו לשמור תורה ומצוות, והבן התחיל להתקרב ליהדות. והוא ביקש מאבא שלו שנה אחת ללמוד בישיבה. טוב, בסדר. שנה אחת, הפסקה מהלימודים, ללך ללמוד בישיבה. הוא נסע לארץ ישראל, הוא הלך ללמוד בישיבת כנסת חזקיהו. חסים. חסים. בחסידים, כן. זה היה השנה האחרונה שהיה שם רבי אלופיאן, זכר צדיק לברכה. הוא היה שם בישיבה, נו, רב שלום, אתה מתאר לעצמך מה קרה אחרי שנה? הוא מבקש מההורים שלו, מתחנן, הם מסכימים? תישאר עוד. עוד שנה, אומרים לו, פעם אחרונה, אתה לא מבקש יותר. אוקיי. פעם אחרונה, עוד שנה. ולקראת סוף השנה הוא ברוך השם מוצא את השידוך שלו, והוא מתארס, ומתכונים לחתונה. אבל הוא, ליבו בא לימו, הוא יודע שאחרי החתונה הוא צריך... מחזור הביתה לעסקים. מחזור לעסקים, ללמוד מנהל, כלכלה, וכו' וכו'. וההורים שלו רואים שהוא לא מרוצה. ומנסים לדבר איתו, והוא קרן רוצה ללמוד בזה, מאוד חשוב לו הלימוד, ויש לו בזה הרבה טעם וסיפוק. ואז ההורים אומרים, אבא אומר לאשתו, ומדברים בינם בין עצמם, אנחנו הורים מחתנים אותו, רוצים שהוא יהיה עשיר, רוצים שיהיה שמח. אם הוא יהיה עשיר והוא יהיה עצוב, מה זה שווה לנו? אז הם מסכמים שהם ייתנו לו כמה שנים ללמוד אחרי החתונה. ואז אבא, הם קוראים לו ואומרים לו, שכיוון שאומרים שזה כל כך חשוב לו, וזה משמח אותו, אז הם, 5 שנים אחרי החתונה הוא יושב ללמד, והם משלמים לו את הפרנסה, יקנו לו אוטו חדש, בית יפה, והם משלמים לו כל חודש כסף שהוא יוכל לחיות, אבל אחרי 5 שנים חוזרים לעבודה. לעסקים. טוב, הוא שמח, אשתו שמחה, לקח אשתה אישה שדומה לו כמובן. קצת לפני החתונה, הוא מקבל התקף לב, אבא, אבל הוא מצליח לצאת מזה. וחוגגים את החתונה בשמחה רבה, ריקודים, ועוברים החתונה, עובר את החתונה, ואשר ברוך הוא, והוא הולך לכולל, ויושב ולומד, עושה שטייגן 5 שנים, גודל בתורה ובעירה, הוא כבר לא חושב מה יהיה אחרי זה. הוא מנצל כל רגע, וההורים תומכים בו כמו שהם הבטיחו. אחרי 5 שנים, רב שולם. הגיע הזמן. הגיע הזמן. אבל אז גם הגיע הזמן של האבא. ואבא מקבל בשנית את כיף לב. וואי. ונפטר, מחזיר את נשמתו לבורא. ואז כולם הבינו, לא שהאבא החזיק את הבן. הבן הוא זה שהחזיק את האבא. החזיק את האבא. התורה שלו היא זה שהחזיק אותו. איי, איי, איי. זה כמו הסיפור עם... יש אחד החנויות ספרים המפורסמות, אולי לא נזכיר את השם שלהם בשידור. כן, עם הרב שטיינמן. עם הרב שטיינמן? כן. אחד היה לו חנות ספרים בבני ברק שהצליחה מאוד, בירושלים פחות הצליחה. היה הכנסות, אבל רוב ההכנסות הלכו על הוצאות, היה שם שתי פקידות, שתי מוכרות, שכירות וארנונה וכולי. אז באו לרב שטיינמן, אם יש טעם להחזיר את החנות בירושלים, להוציא את הכסף מהכיס אחד להכניס בכיס שני. יפה. הוא אמר להם, אז מי מטפל שם אחות? הוא אמר לה, יש שם שתי מוכרות, משפחות של בני תורה, מחזיקים אותם. הרב שטיינמן עוצר, אתם מחזיקים אותם? אולי הם מחזיקים אתכם? וואו. אולי בזכות שאתם, יש לכם את השתי מוכרות... בזכות להחזיק אותם, לכן החנות בבני ברק. בזכות זה החנות בבני ברק מצליחה. מצליחה, וואי. תשאירו את החנות, אמר להם הרב שטיינמן. מבט של גודל. על זה היה אומר חובץ חיים, עץ חיים מי למחזיקים בו. אדם חושב שהוא מחזיק את הספר תורה, אז היה צריך להיות כתוב, למחזיקים אותה. אותה, יפה. אבל הוא לא מחזיק אותה, הוא מחזיק בה, והתורה היא זאתי שנושאת אותו. מחזיקה אותו, יפה. הוא תומך בתורה, ובזכות זה התורה מחזיקה אותו, ונותנת לו את הכוח להמשיך הלאה. וואה, שכוייך. חיים וולוז'ין, שהוא הקים את ישיבת וולוז'ין, אז הוא לקח כמה משולוחים שהם הסתובבו בכל האזורים, ויאספו כסף בשביל הישיבה. פעם אחת, אחד המשולוחים אמר לרב חיים שקשה לו קצת עם כל ה... שהוא צריך להתלטל בדרכים, הוא מבקש שהוא יזכור לו סוס ועגלה, וככה יהיה קל לו יותר להסתובב. רב חיים הסכים, אפילו גם נתן לו בגדים יפים שהוא יראה טוב, שימצא חן בעיני כולם. והסתובב, אחד הגבירים שהיה נותן לו קבוע סכום הגון, לא נתן לו, ראה אותו ככה עם הבגדים האדורים והכל, לא נתן לו כלום. הרגיש רע. כשחזר הביתה לרב חיים, אז הוא אומר לו, השיר הזה שאני נותן, לא נותן כלום.
לא יודע מה קרה לו. חיים מיד שמע את זה, אומר, עלה על העגלה ונסע לאותו תורם. הגיע אליו, אומר לו, מה קרה? מה מיוממיים? למה לא, אתה לא נותן את התרומה? הוא לא, תקשיב, אני נותן את התרומה שלי, שזה ילך לתורה. אני רואה אותו שהוא בא עם סוס ועגלה, הוא נראה לבוש טוב, ככה מדושן עונג. אני לא רוצה שהכסף שלי ילך על דברים כאלה, אני רוצה שהכסף שלי ילך על תרומה. שהכסף לא ילך לסוס. כן, שלא ילך לסוס, אני רוצה שזה ילך לתורה. אמר לו, רב חיים, כתוב על בצלל, הרי הוא היה יודע דעת השם, ירא שמיים, בדעת בכל מלאכה, היה גדול בתורה בהכל. על מה כתוב עליו עוד? שהוא היה יודע בכל מלאכה. זה מה שאתה בא להגיד? שהוא היה נגר טוב, הרי הוא היה יודע הכל. מה הפשט שכתוב עליו שיודע בכל מלאכה? הוא ידע לכוון את התרומות כל אחד לאיפה זה ילך. מה הפשט? הוא ידע כל אחד לשם מה הוא תרם. אם הוא תרם 100% לשם שמיים, אז הכסף שלו ילך למקום הזה. אם הוא תרם לא כל כך לשם שמיים, אז הכסף שלו ילך לכאן. אנחנו, אתה צריך לחשוב על התרומה שזה ילך למקום הכי טוב, וכבר הקדוש ברוך הוא יעזור שזה באמת יגיע ישר. אדם שלא כל כך חושב לשם שמיים, אז הכסף שלו יגיע אולי לאופנים, שזה גם חשוב, כן? לבגדים ולסוס. אבל אתה, תחשוב על זה, שזה ילך לדבר הכי טוב, אז באמת זה יגיע לשם. והעשיר שמח אל ליבו, מוריד תרומה נדיבה. לפני עשרות שנים, קרוב ל-100 שנה, שחנכו את הבסמדרש של גור, הבסמדרש הגדול של גור בעיירה בפולין, החידושי הערים בחנוכת הבית, הוא אמר משהו מאוד מעניין. הוא הביא את המשנה המפורסמת עם רבי יהושע בן גמליאל, שהכניסו 400 ספסלים. כן, עוד. ועושים חשבון שהלומדים התווספו והתרבו באלפי אלפי תלמידים. נכון. וחשד דעתו של רבי גמליאל. נכון, הראו לו בחלום. אז הוא שאל, אז שואלים כולם, מיקור מייקוסובר ועכשיו מה הוא חשב? הרי הוא ידע שיש שומר שלא נותן להיכנס, ומסתום השומר היה אומר לו, שרוצים כך וכך ולא נותנים. ומה הוא חשב עכשיו? הסביר חדושי הערים שהוא ראה את השינוי שעצם זה שהם נכנסו לבית סמדרש, לשבת וללמוד את השינוי שזה חולל אצלהם, רנתי. זה מה שכאב לו, שאת זה הוא לא לקח בחשבון, שהשינוי שבית מדרש יכול לחולל. יכול להשפיע, יפה. ואנחנו מדברים על שינוי שיכול להשפיע, כך אמר חדושי הערים בחנוכת הבית שעשו שם בבית סמדרש הגדול שלהם. יש סיפור מאוד מעניין, לסטודנט יהודי, שלא שומר תורה מצוות, שרצה ללכת לאיזו אוניברסיטה יוקרתית ומכובדת, וצריך לעבור את המבחן, רעיון קבלה, מבחן קבלה, מבחן רעיון מאוד קשה, לא הרבה מצליחים. הוא מגיע, הוא הצליח להתקבל לרעיון, שזה כבר היה משהו מיוחד. והוא מגיע לרעיון, דופק בדלת, ופותח לו לא פחות ולא יותר כומר, כומר עם שרשרת אצליו. הכומר המרעיין מתחיל עם השאלה הראשונה, איך קוראים לך? והוא עונה לו מיד, יעקב ישראל זילבר. ובלב הוא חושב, מה אני אומר לו כזה שם? הרי השם שלי זה ג'ק סילבר, מה אני אומר לו את השם היהודי שלי? אבל ככה הוא אמר לו, והשיחה מתנהלת, והוא מאוד נהנה ממנו, וכמה שהוא היה ידוע במפורסם שהמבחן קשה וקשוח מאוד, בסיומו של המבחן אומר, אני אשנה מדרכי, ואפילו שאני אף פעם לא אומר את התשובה לסטודנט ברעיון, אני מודיע לך שהתקבלת. וואו. יש לי בקשה ממך ודרישה, ביום הראשון של הכנס הראשון, אחרי הכנס, תעבור דרך המשרד שלי. טוב. הוא יוצא משם, מרוצה, עבר את הקבלה, כמעט נשכח ממנו העניין הזה של הקומר, ושמר לבוא אליו, ומגיע תחילת הלימודים, ופתאום אחרי הכנס, שהוא מתחיל להסתובב שם, נזכר. הוא נזכר. של כנס לקומר. הוא רץ לשם כולו בריצה מבועל, שאולי יפסיד את זה. והוא נכנס, הכומר מושיב אותו, אומר לו, אז אתה יהודי, אתה יודע לקרוא, אתה יודע עברית, אתה יודע לשון הקודש, אותיות, אומר לו. שום דבר. לא יודע כלום. הכומר מוציא אותיות א' בייס, ומלמד אותו, ואומר לו, כל יום, פעם בשבוע, כל יום שני, פעם בשבוע אתה מגיע אליי לחצי שעה. אני מלמד לך יהדות. ואני מלמד לך יהדות. הוא מתחיל ללמד אותו א', ב', ג', ללמד את כל האותיות, מלמד איך קוראים, לומד אותו חומש, מגיעים למשניות. ובמשך שנה שלמה, הוא לומד איתו כל יום שני חצי שעה, הוא כבר מתמכר לזה, וזה חסר לו, הוא מחכה לזה. אם זה לא קורה, זה חסר לו. וכשהוא מגיעים למשניות, מגיעים לאיזשהו מקום, והוא אומר לו, הכומר, עד פה אני יודע.
אתה יודע את הכל. הוא אומר, לא, לא, עד פה אני יודע, מכאן ואילך, אתה ממשיך בישיבה. אמר, לא יודע ישיבה. הוא נותן לו כתובת. וואי. של ישיבה בירושלים. אה, תעזוב את הכל, הולך לישיבה בירושלים. הוא לא אמר לו, תעזוב את הכל. הוא נותן לו כתובת של ישיבה בירושלים, אומר לו, אם תרצה להמשיך, שמה. שמה, שמה ילמדו אותך. טוב, הוא ממשיך, שכח מכל העניין, המשיך את הלימודים. נגמר הלימודים, אז ההורים שואלים, נו, יש מנהג שאחרי הלימודים נוסעים לטיול של תקופה של כמה שבועות, חודשים, לחוץ לארץ, לבוא אתה רוצה, אני רוצה לארץ ישראל. לך לארץ ישראל, וכמובן הוא לוקח איתו את הכתובת של אותה ישיבה, והוא מגיע לישיבה. והבחורים שמתחילים לדבר איתו, לישיבה קראו אש התורה. אש התורה. כן. ומפנים אותו לראש ישיבה, הרב נוח ויינברג. ויינברג, הוא אומר לו, אני רוצה ללמוד בישיבה חודש ימים. הוא אומר, בשמחה רבה, לקח אותו למשרד, שואל אותו את השם שלו, את הפרטים. הוא אומר לו, אבל אני הראשון שרוצה ללמוד איתך. הוא אומר לו, למדת פעם? הוא אומר לו, לא. ואז הוא מספר לו את הסיפור מהאוניברסיטה עם הכומר. הוא אומר לו, כומר? הוא מספר לו את כל הסיפור. והוא אומר, והכומר שלח אותי לפה, ואת הכתובת. ואז הרב ויינברג נעצר עוצם עיניים ומתחיל לבכות, למען לא ניגע לריק, שלא ניגע לריק. ואז הוא מספר לו, הרב ויינברג היה ידוע, רב נוח ויינברג, זכר צדיק לברכה, היה הולך לכותל המון פעמים, ומחפש שם את אותם יהודים שלא זכו להתקרב, ובלשונו המהירה והנעימה, היה מתחיל לדבר את המיני היהודות, וככה הרבה הגיעו לישיבה שלו. מספר הרב ויינברג לאותו סטודנט, ג'ק סילבר, יעקב ישראל זילבר. כן. יום אחד אני רואה איזה סטודנט נחמד, ואני מתחיל לדבר איתו, ואני מביא אותו לישיבה. במשך כמה חודשים אני לומד אותו מאלף ועטף. Okay. זאת אומרת, אני לומד אותו לקרוא, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע לשון הקודש לאותיות. אני לומד אותו אותיות, ואני לומד אותו חומש, מגיעים למשניות, ועוד הרבה דברים בסיסיים. ואז אחרי כמה חודשים הוא אומר לי, טוב הרב, אני צריך לחזור לאמריקה. אבל מאוד התרשמתי מהיהדות, אני אספר בכנסייה שאתם מאוד נחמדים והגונים. אז אני אומר לו, מה? אתה לא יהודי? הוא אומר לו, אני נוצרי, ואני עושה חקר דתות. וואו. הוא אומר, הייתי עמום ומזועזע, וגם הוא שם לב שהיה פה איזה סוג של תרמית, הוא לא התכוון לזה, אבל הוא הרגיש כאילו היה פה משהו לא בסדר מצידו. אז אמר לו, הרב, אני אשלם ותגיד לי מה לעשות. אמרתי לו, שאם פעם תתקל ביהודי, תשלח אותו אלינו לישיבה. אמר לה הרב ויינברג, ברוך השם, למען לא נגיע לריק. כל ההגיעה שיגעתי איתו כמה חודשים, הייתה שווה ולו שיהודי אחד התקרב להבין שבשמיים. מדהים. ושוכנתי בסייחום. רגע, והוא שלח. והוא עשה לו מקדש ששוכנתי בסייחום. והוא שלח אותו אחד, יעקב ישראל זילבר. הגיע בזכות זה לישיבה, והיה שם, בא לתקופה קצרה, ונשאר שם עלה וזכה לחזור בתשובה ולהקים בית על אדני התורה והעירה. מדהים, מדהים. עוד סיפור נפלא שמובא בלקראת שבת, מלכתה חלק ב' שמות. רב זלמן צורוצקין סיפר על הימים הקשים של ישיבת וולוז'ין, איך שהתמודדה עם הקשיים הכספיים. אז היו שני גבאים שהיו עוזרים מאוד לישיבה, רב אורך זלטוביץ' והרב פינס. והם היו מאוד עוזרים, כשהרב חיים היה מגיע אליהם, הם היו כל פעם מסתובבים ועוזרים לו. יום אחד מגיע אליהם רב חיים, הוא אומר לרב זלטוביץ', אומר לו, המצב מאוד קשה, מה יהיה? אני צריך סכום כסף גדול, ואני לא מסתדר. אומר לו הרב, הרב זלטוביץ', הרב יישב בבית שלי כמה ימים, אני בעזרת השם ידאג לכל הסכום. ואחרי כמה ימים הוא בא אליו, אומר לו, נו, מה קורה, איך זה הולך הגיוס? אמר לו, ברוך השם, הצלחתי להשיג חצי מהסכום. אמר רב חיים, שמח, שמחה גדולה. אמר לו, בעזרת השם, עוד כמה ימים, הכל. אחרי כמה ימים הוא הגיע אליו, אמר לו, מה קורה? אמר לו, ברוך השם, השגתי את כל הסכום, והביא את הסכום לרב חיים, חיים הלך, שמח, שמחה גדולה. ואחרי איזה כמה שבועות, מגיעים להם לדין תורה. מי מגיע? הרב פינס והרב זלטוביץ', שני השותפים. הם שותפים בעסקים, אם לא אמרתי, כן, הרב פינס והרב זלטוביץ' שותפים בעסקים. והרב פינס תובע את הרב זלטוביץ'. הוא אומר לו, מה? הוא אומר, היה עסקה ממש רצינית, והרב זלטוביץ' לא סיפר לי עליה. אומר לו, מה זה היה עסקה? לא שיתף אותי. אומר לו, מה זה היה עסקה? הוא אומר, היה מצב קשה לישיבת וולוז'ין,
והוא קפץ על העגלה ועזר לבד לישיבה, ולא שיתף אותי בעסקה הזאת. מה זה צריך להיות? חיים מבין שהוא תרם את כל הכסף מהכיס שלו. מעצמו. אז הוא אומר לו, כל טוב ויפה, תודה רבה, אבל למה החזקת אותי בבית שלך כל כך הרבה ימים? כן. אני הייתי אומר, כדי שהרב יהיה אצלי, כל יום זה עוד אור בבית. אבל הוא אמר משהו אחר, הוא אמר, כשהרב ביקש את הסכום הזה, היה קשה לי לתת את הסכום הזה, זה סכום גדול. לקח לי כמה ימים, הצלחתי לשבור את התאווה שלי, הצלחתי לתת חצי מהסכום. אחרי כמה ימים, הצלחתי לשבור את התאווה עד הסוף, ונתתי את כל הסכום. לכן, התעכבתי כל כך הרבה זמן. כל איש אשר ידבנו ליבו, אמר רב חיים, על זה הכוונה, מה שאמרה התורה, ידבנו ליבו. יישר כוח לכולם שהייתם איתנו, יישר כוח רב אברום, סיפורים הנפלאים, יישר כוח, יישר כוח.